היי חברים, עוד תוכנית של ישראל בידור מתחילה, והיום חשיפה בלעדית אצלנו בתוכנית של דיירי האח הגדול 2020. וגם, מי הוא הבחור החדש בחייה של גל גברם? פתיח ומתחילים. היי חברים, כיף שהצטרפתם, והיה גם לז'רדן ויזל, האישה והסטן, שקנתה 80 כיסויי טלפון חדשים בבלק פריידי, תתחדשי. יואו, דוד, די עם העין כבר, די. 80 כיסויים, ואפילו לא אחד לדוד. סליחה, אתה גולל ומוצא, גולל ומוצא, או אני? צודקת, מה ששלך, שלך. תודה רבה, אני צריכה לראות בסטייל גם בזמן הגלילה, לא כמוך, מסתובב לי עם טלפון כשר, נוקיה 2005. טוב, אז ספרי לצופים שלנו, מה גלל ומצאת השבוע? באמת, חשבתי שבחיים לא תשאל, מה זה הקדימון הארוך הזה. אז גללתי, ומצאתי. אוי, את גוללת ומוצאת מושלם. תודה רבה. שבקרוב מאוד, וזה בהחלט מרגש, עולה עונה חדשה של האח הגדול. נכון, בראשון לינואר, למי שפספס. וגם גיליתי, שים לב, מי הולכים להיות הדיירים החדשים בבית האח. די, נו, לא מאמין לך. כן, כן, תאמין דוד, כי מי שמאמין, לא מפחד. אבל כרגע מותר לי לפרסם רק שניים. יאללה, לכי על זה. טוב, אז הדיירת הראשונה שנכנסת לבית האח 2020, לכאורה, חשוב לציין, היא הדוגמנית מישל משייב. אישה שכנראה גם לא אני וגם לא את יודעים איך להגות את השם שלה, נכון? בדיוק, אז מישל היא דוגמנית בת 20 מקריית מוצקין. וואו, איזה לוקיישן. סקסי בהחלט, והיא די בי, כאילו יש לה כמעט 70 אלף עוקבים באינסטוש. זה חמוד. היא גם ממש יפה, אם אתה שם לב, וגם רווקה, עד כמה שאני יודעת, אז אפשר רק להניח שהיא תמצא זוגיות בלי נדר בבית האח, כנהוג בפורמט. אוקיי, תגידי מי עוד ייכנס, אני סקרן, מי השם השני? אוקיי, אז ייכנס לכאורה, דוד, חשוב להגיד לכאורה. הדייר הבא מסקרן במיוחד, קוראים לו גיא איתן, זה מצלצל לך מוכר. בטח, האקס שלנו בני. בדיוק, גיא בן 30 מתל אביב, והיה בזוגיות עם נועה בני המהממת. שהיא השותפה של נטל חימסטר במותג בגדי הים שלהם. בדיוק, אז גיא ונועה היו בזוגיות במשך כמה שנים טובות, אפילו הספיקו להתארס, אבל חודש לפני החתונה ביטלו אותה. לגמרי יצאה להביא אותו. לגמרי, טוב, עברה תאו שנה מאז שהם נפרדו, וסוף סוף מסקרן להכיר את הצלע הפחות מוכרת בזוג לשעבר. לגמרי ג'ורדליש, תגידי מה עוד גלל ומצא? אז גללתי ומצאתי שלגל גברם... מה הייתה הפעם? יש... מה יש? חבר... די, נו, חדש? כן, יפה לו לי, מדבקת כוכב. אז כזכור, גל גברם המדליקה, הוא המקליקה, נפרדה לפני כמה חודשים מהשף תום אביב, אחרי זוגיות ארוכה ויציבה. ואפילו תרחה אצלנו בפינת הפוליגרף מאז. בדיוק, ומאז לא נקשר שמה באף אחד עד הרגע הזה. ממש, הנה, אתה צופה בי, בלייב, קושרת את שמה לבחור בשם רוסלן ברסקי. די, נו, זה הכדורגלן, השחקן במכבי תל אביב. נכון, דוד, אבל לא צריך להיות עכשיו מבין בכדורגל, כולם יודעים שעשית לזה גוגל. לא אומר כלום יותר. אז ככה, ברסקי, החתן המיועד, הוא כדורגלן במכבי, בן 27, בלונדיני טבעי, חשוב לציין, הוא וגל ממש בחיתולים. אגב, גלילות ומציאות, גללתי ומצאתי שהם עוקבים אחד אחרי השני, אבל עדיין לא מגיבים, כי הם שומרים על הפרופיל נמוך. טוב, איחלתי לך ילד בהצלחה. מה עוד, ג'ורדליש? אז טעיתם הבא, דוד, לא גללתי ולא מצאתי. מה זאת אומרת לא גלל ומצאת? אז מי גלל ומצא? אז אם תיתן לי להשנית במשפט, אתה תבין. השחקנית ואושיית האינסטוש, לישי סלמן. אני חולה עליי, קורה. כן, היא נסעה לטקס פרסי אמי הבינלאומי בניו יורק עם קאסט קופה ראשית, שהייתה דרך אגב מועמדת בקטגוריית הסדרה הקומית, שלמי שטרם צפה, מדובר בסדרת מערכונים אורסת בכאן 11, עם קרן מור, דוב נבון, נועה קולר. אוקיי, ומה לישי מספרת? אז ככה, נסעתי עם צוות השחקנים והיוצרים של קופה ראשית לטקס האמי בניו יורק. ביום האירוע נפגשנו נרגשים במלון בשעת בוקר מוקדמת, כדי שחלילה לא נאחר. אני זרקתי על עצמי סמלה הוליוודית מעל חשת, למרות שאנחנו בניו יורק. שמתי כתר על הראש, כי למה לא, ועשיתי את ריקוד העניו שיהיה שלי. אבל enough about me, אני בכלל לא מועמדת. כל השחקנים והיוצרים של קופה ראשית נראו מיליון דולר, לבושים, מסורקים, מעונבים ומגולחים, זה חשוב. הסתכלתי לראות מה השעה, ובסוף יצא שאנחנו כן קצת מאחרים, אבל יאללה, האמת יחכו לנו. רגע לפני שיצאנו לדרך, עשינו רגע של אחווה וחיזוק. גם דוב עלי נבון היה שם, הוא בכלל לא הבין מה אני עושה פה, אגב, נורא החמיא לי. מפה לשם יצאנו לדרך, שרנו במונית, עשינו לייב באינסטוס, צילמנו משהו כמו 182 סלפיז, ואז הגענו לטקס. הייתי בטוחה שחיכו לנו משרתים עם חצוצרות ושואב אבק לכל שטיח, אבל במקום זה חיכו לנו מדרגות נאות, בסדר? בסדר גמור. מתי מגיעה לקטע של השטיח האדום? הנה, הנה, עכשיו. על השטיח האדום הייתה כמות צלמים מטורפת. לא, אתם לא מבינים, נתתי שואו, נכנסתי אצילית, ייצוגית, וטק, טק, טק, פלאשים. עפו עליי בקיצור, אבל אז נזכרתי שאני לא באמת מועמדת לשום דבר, כאילו, הזכירו לי. הגענו לאולם, היו שם מועמדים עם סדרות מכל העולם. בכל זאת, אינטרנשיונל, הושיבו אותנו בשולחן, אכלנו, צחקנו, לרלרנו, ותאמינו, לא, לא צריך אפילו להשאיר טיפ למלצר, כבר הרווחנו. נו, תראה את זאת, חושבת היא בבר מצווה. שקט! רגע, אל תדליקתי. אני בדיוק מגיעה לקטע שהטקס מתחיל. עוד קטגוריה ועוד קטגוריה, ואנחנו לחוצים, נושכים שפתיים, קוצצים ציפורניים, מורידים את הג'ל ברגליים, נשארים מופקים, ישראלים, נו. ואז הגיע הרגע שלנו. מקרינים קטע מתוך קופה ראשית וכל האולם צופה בנו, ובקריזה שומעים והזוכים בקטגוריית הסדרה הקומית הטובה ביותר הם
לא ישראל, בקיצור. אז זה משנה כבר מי. זהו, הלך הקטע, נגמרה הקריירה. לא נורא, שנה הבאה, מה, מי בכלל רצה לזכות? במיוחד לא אני. יצאנו מהאולם, לקחנו לנו רגע כדי להקל, ואתם יודעים מה? אמנם קופה ראשית לא זכתה, אבל זו גאווה ענקית להיות מועמדים, וחוץ מזה, תמיד חיפשתי תירוץ להתחפש לפיית. בואו נציג את קבינט הלרנים שלנו להיום. כוכב הרשת אמיר מלול, רומי גיור, ירדן ויזל ואינדה גיים. למה אתם לא מוכים לי כפיים? חזק, חזק, חזק. גם לי בקשה. ואינדה גיים שבתעודת זהות שלו קוראים לו בכלל עידן תלם. התרגשות, ממש. בואו נתחיל, אני אסביר את החוקים. יש לנו שלושה נושאים לדון בהם ודקה וחצי לכל נושא, עד שהבאז לא מצפצף, ולחלשים פה בקבינט אני מבקש לא להתווכח עם הבאזר. כן, כן, חברים, לא לעשות כאן כימור אזולאי, יש באזר סותמים, לא ממשיכים לדבר. בדיוק, אז בואו נתחיל מהנושא הראשון והבוער להיום. אמיר, אני בטוח שיהיה לך הרבה מה לומר בנושא. המתיחות והאתגרים הקיצוניים ברשת. לא מזמן פורסם שילדה בת 14 נפצעה והגיעה לבית חולים כשניסתה לצלם את גן חדש בו נערים ונערות מצלמים את עצמם ונופלים משולחן, אבל זה ממש לא המקרה הראשון. אמיר, אתה למשל העלית סרטון לכמעט 30 אלף עוקבים. בו אתה עובד על מישהו שאתה חוטף אותו באיומי אקדח, מפלסטיק אמנם, דבר שבהחלט אסור לנסות בבית. אז תגידו, איפה עובר הגבול? הצורך לחדש הוא מעל הכל, או שהגיע הזמן שיוצרי רשת ייקחו אחריות והתחילו להרגיע? אמיר, מה אתה חושב על זה? אני חושב שממש לא. אני אגיד לך, הכי כנות בעולם, זה שיש את האקדח וזה שיש דברים כאלה, מסבירים במפורש שזה אקדח גומי וכל דבר כזה, אם זה לא משהו כזה, אז זה לא מתיחה. יש לך הסבר בתחילת הסרטון? בדיוק, אתה מסביר לפני או אחרי, אמיר, זאת השאלה. זה תוכן... כל דבר, הכל מראה, אקדח גומי מראה הכל, זה שזה... כן, אבל זה לא חשיב שהשתפרו. אני חייבת להגיד לכם דבר אחד. אני חייב גם להגיד דבר אחד. שנייה, רומי, אתה מבין שבסופו של דבר ילדים יכולים להתחיל לחכות אותך? כן, הם מנסים לחכות אותך גם בטלוויזיה שאומרים לנו, אל תנסו את זה בבית. זה לא משנה. אז בואו תקחו את ספיידרמן, שגם הוא קופץ על קירות, וילדים ינסו לחכות אותו ולקפוץ על קירות ויפלו. מה זה קשור? לא, זה קשור. רגע, יש לי שאלה. לפני שאתה עושה את המתיחה, אתה אומר שזה מזויף? ברור, אני מדגיש הכל. לא לצופים, למי שאתה מותח. אתה זוכר שפעם המתיחות היו מתיחות תיקים בתחנות? רגע, אני רוצה לשאול, הסרטון עם האקדח, הסרטון המדובר הזה ששבר את הרשת, הוא מבוים? הוא לא מבוים, אבל זה סרטון שלא הגזמנו איתו בקטע מלחיץ. כאילו, לדוגמה, עכשיו הבאתי אקדח וכאלה. מה זה הגזמת איתו? איימת על בן אדם? סופר מלחיץ ברחוב. סבבה, אבל... נטו לאיומים! חייל לראות בך. חייל לראות מאיומים. חייל לראות בך, נטרל אותך. עם אקדח! סבבה, אבל במקרה שזה טיפה מתחיל להסתבך, יש אקדח, יש צער. מה עושים? הוא יכול לראות בך, אבל נטרל אותך, אתה מבין? רגולציה בנושא, כמו לצורך העניין, בטלוויזיה. חייבת להיות עזרה לפני כל הסרטונים האלה, במיוחד תוכן שהוא לילדים, שמה שאתה עושה זה בגדר סאטירה, זו בדיחה, לא לנסות את זה בבית, אלה מסרים שחייבים להעביר היום בקהל צעיר, אין דבר כזה. הבעיה היא שהאנשים עצמם הנמתחים, הם לא יודעים שמדובר במתיחה עד הרגע שהוא בעצם אומר להם. וזאת הבעיה. אם כבר התעסקנו בגבולות ברשת, אני רוצה ברשותכם להכביד עליכם עם נושא רציני במיוחד. הקומיקאי סשה ברון כהן, שאתם מכירים את הדמויות שלו, בורד ורבות נוספות, יצא השבוע בנאום נגד פייסבוק ואינסטגרם. איזה תעוזה מצידו. כן, כן, ואמר שבעיניו צריך לקנוס אותן על זה שהן מאפשרות חופש ביטוי פרוץ מדי כדי להתחנף לכל הקהלים, וככה בעצם מאפשרות לפייק ניוז, שיימינג ודעות גזעניות להתפשט לכל עבר. אני קצת אסביר, כי אני גם ראיתי את הקטע הזה, מה קורה בפייסבוק, יכולים לסנן מסרים מסוכנים, אבל מה הם עושים? הם בוחרים לחסוך רק במקרה שאנשים באמת עושים ריפורט ומדווחים על אותו פוסט. בדיוק. אז תגידו, מה אתם אומרים? האם מותר הכל למען חופש הביטוי, או שצריך להתחיל להחריב ולקנוס את המדיות האלה? נורא קשה למדר את התופעה הזאת, כי אתה יודע, זה הכל אלגוריתמים. אין מישהו שעכשיו יושב כל פעם לראות מה שכל בן אדם מעלה, זה מיליונים על גבי מיליונים. נכון. כמו פשוט אין פיקוח, זו הבעיה שאין פיקוח. זה בעייתי, ככה זה ברשת. אז מה הפתרון? הפתרון הוא כמו שסשה ברון כהן קם ואמר, אני באמת חושבת שזה קטע שכולנו וכל מי שצופה חייב לראות, סך הכל 24 דקות, שנמאס עם זה, הם בעצם שוטפים לאנשים את המוח, אנחנו יכולים לראות דעות פוליטיות ומסרים קיצוניים, אין על זה שום פיקוח. את נחשפת למסרים קיצוניים לאחרונה באינסטגרם? מה שאומרת, גם בפוליטיקה, דברים מיניים, זה לא משנה, זה בטלוויזיה וגם ברדיו, יש איזשהו פיקוח ויש, כמו שרומי אמרה, רגולציה שמפקחים על זה, וברשתות החברתיות אין, וסשה ברון כהן צודק, אין שום סיבה שאנחנו נחשף לנתונים כאלה קיצוניים. תארו לכם מה היה קורה בשנות ה-30, תקופת מלחמת העולם השנייה, היה פייסבוק. זה בדיוק מה שהוא אומר. איזה פרופגנדות היה אפשר לעשות דרך הרשתות החברתיות? גם בשנים שלנו,
מתי בתקופת זמן הזאת, זה לא משתנה, זה אותו הדבר, וחייבים, חייבים לשים איזה גבולות. כן, אבל אי אפשר להגזים עם זה יותר מדי, כי אם את מגזימה עם זה יותר מדי, אז בן אדם לא יעשה משהו באמת רוצה לעשות. וגם אם דיברת על הריפורץ, אז כל אחד יכול לדווח. אם עכשיו בן אדם שיש לו הרבה אויבים, אפשר לדווח עליו, על סרטון שהוא סתם קופץ ואוכל בננה. זה לא משנה, זה לא עניין של לדווח. אבל זו בדיוק הבעיה. אבל בודקים את התוכן, זה הקטע. זו בדיוק הבעיה. אבל אין בנאדם שרק. רגע, אני רוצה להפנות שנייה, שאלה לרומי. כולנו יודעים הרי שאם אישה תצטלם עם חזה חשוף, תוך שנייה יורידו לה את התמונה. אבל מה אם היא תצטלם, נגיד, לבושה, אבל עם כיתוב הומופובי או אנטישמי? אני חושבת שחד משמעית זה אותו הדבר, וחייבים לשים לזה סטופ. אל תשכחו גם, לצורך העניין אמרת ילדים, ילדים מגיל מאוד מאוד צעיר נמצאים ברשתות החברתיות האלה. זה מגרש משחקים בינלאומי, עולמי, כולם ברשתות החברתיות היום. סתם שאלה, בפורטנייט זה לא קורה, אני ממש די שקט. מה, מאיזה בחינה? לא יודעת, אין משהו פוגעני. זה מה שאמרתי קודם עדך, זה בכל מקום, פשוט אי אפשר למגן את זה. בפורטנייט אין אלימות אבל? כן, זה גם... משחק הוא אלים, אבל זה משחק וירטואלי, אנשים יודעים להפריד את זה למציאות. לא, ממש לא, אנשים הם קולטים משהו והולכים לעשות אותו. אז רגע, בואו נעבור לנושא הבא, כי הוא קשור. אם דגם תישאר מורכז, כי אנחנו הולכים לדבר על גיימרים וסלבס. בזמן האחרון אנחנו יכולים לראות איך כוכבי רשת לאט לאט חודרים למיינסטרים, הופכים לסלבס לכל דבר ועניין, וכותפים קמפיינים, למשל בנזיני וטיילור שצמחו ברשת, להלב, קפין רובין. אז תגידו, איך זה שגיימרים כמו אינדה גיים למשל, שיש לו יותר עוקבים מסלבס שפרצו בטלוויזיה, ויש לו מעל 100,000 צפיות לכל סרטון, מפגשי גיימרים מפוצצים עד אפס מקום, הם לא מצליחים לעבור את תקרת הסלביות הזאת. מה אתה אומר, אינדה גיים, אינדה גיים, האם גיימרים הם אנדרדוג? כלומר, יש מצב שפשוט מפרסמים לא בקטע שלך? אני יכול להגיד לך שהם מפרסמים דווקא עובדים איתי. זה פשוט אולי מפרסמים שאתה לא מכיר. אני לא רוצה להגיד פה חברות, אבל אני עובד עם המון חברות. אתה מרגיש שבא לזה שהם השקות וסדרות ולגדודישני וכאלה, אתה מרגיש שהם מתייחסים אליך בצורה שונה למשל, נגיד ממפורסם אחר? לא, זה מסתכלים יותר על איזה קהל יעד יש לך, על איזה אנשים צופים בך, אבל בעיקרון אני יכול להגיד לך על גיימינג, מבחינת האנדרדוג, שזה פשוט נישה. זה נישה נורא ספציפית, כמו מאפרים וסטיילינג, זה לא אנשים, זה פשוט... מסכימה איתך ב-200%. היום כל לקוח, אוקיי, שרוצה לקחת איזשהו מפרסם שיקדם לו איזשהו קמפיין, וכל חברת יחד שעושה את הקישור הזה, מחפשים אנשים שבעצם משפיעים על קבוצה, על קהל מסוים, לצורך העניין, ילדים, נשים... רגע, יש לי שאלה, רומים. למה אינדה גיים, שהוא נחשב ממש מלך היוטיוב, ובסוף, בשורה התחתונה, יש הבדל ויש פערים בינו למשל לבין בן זין, אני זורק. כי אתה לקהל יעד מסוים. מה שהוא מנסה להגיד זה שכל מי שצופה בישראל בידור פחות מכיר אותי, ואני מקבל את זה. כן, גם אני לא, אבל מה חייבתי, גם אני דוד, אני אגיד לך את זה בתור צופה מהצד. אני אגיד לך את זה בתור צופה מהצד, כי אנשים כמו קווין רובין ובן זיני רואים אותם מה הם עושים, ורואים אותם פעולות ובלוגים וכאלה שהם עושים. אבל גם אני עושה, זה מה שהוא אומר. סבבה, אתה מדבר עכשיו על כל הגיימינג, כשרואים אותם רק משחקים בגיימינג ולא רואים אותם מחוץ לרחוב, ולא רואים אותם מחוץ למחשב בכלל. אבל זה לא נכון, כי רואים את זה. אני חושב שפשוט באופן כללי, ברגע ששומעים שאני עושה דברים שקשורים לגיימינג, שזה פחות דברים שלצורך העניין את ואת תרצו לצפות בכלל, אז הם אוטומטית מנטרלים את השם, את מה הוא עושה. תקשיב, אתה לקהל יעד מסוים. והם מכירים ואוהבים יותר מרוב הסרט של הטלוויזיה. נראה לי שזה מספיק להיום, אז תודה שוב לכל הלרנים הצהובים שהיו איתנו, אמיר מלול, אינדה גיים, ירדן ויזר, רומי גיאור. אנחנו נתראה כאן בערוץ בחול של חמישי, אל תשכחו לי בינתיים להירשם לערוץ, לחוץ על הפעמון. יאללה, אז ביי. ביי.